אוקיי, כדי למצוא את משוואת DC, אנחנו קודם כל צריכים שיפוע ונקודה. עכשיו שיפוע אין בעיה למצוא, כי יש לנו פה שתי נקודות, וישר DC מקביל ל-AB, אז אפשר בקלות למצוא את השיפוע. הבעיה היא למצוא נקודה. אנחנו נמצא את נקודה C, ועכשיו נסביר איך לעשות את זה. הרעיון הוא שאנחנו יודעים את המרחק של C מ-B. המרחק הוא 25.6, נתון שהגובה הוא 25.6. הבעיה היחידה היא שיש לנו שני נעלמים ככה, X ו-Y של C, יהיו לנו ככה שני נעלמים, אז אנחנו צריכים איכשהו למצוא עוד משוואה. עכשיו, אם רק היינו עושים מרחק, יש אינסוף נקודות סביב B שהמרחק שלהן הוא 25.6, זה פשוט מעגל. אבל אנחנו יכולים לצמצם את האפשרויות לפי זה שנמצא את משוואת BC. אנחנו עכשיו נסביר איך עושים את זה. אם זאת היא B לדוגמה, יש המון נקודות שהמרחק שלהן הוא 25.6 סביב B. לכן יש שני נעלמים, יש אינסוף פתרונות. אבל רק שתי נקודות נמצאות על הישר BC. אז קודם כל נמצא את משוואת BC בדרך הבאה. השיפוע יהיה הופכי נגדי לשיפוע הזה, אז השיפוע של BA, אנחנו יודעים אותו, הוא 12 פחות 30 חלקי 12 פחות מינוס 12, אז השיפוע פה יוצא מינוס 3/4, אז השיפוע של BC הוא 4/30, הוא הופכי נגדי, אז יש לנו שיפוע ונקודה, אפשר למצוא את משוואת BC, והמשוואה של BC פשוט יוצאת Y שווה לפי נקודה ושיפוע, זה פשוט יצא 4/3 X מינוס 4. עכשיו לפואנטה, אם זאת היא B, יש אינסוף נקודות סביבה במרחק נתון, אמרנו את זה, אבל על הישר הזה יש רק שתי נקודות במרחק נתון, אחת מימין ואחת משמאל, והפואנטה היא למצוא אותן עכשיו. בלה בלה בלה. הדרך היא לסמן את הנקודה עם טריק ה-T. נגיד שזה T, C, היא T פסיק 4/3 T מינוס 4, ואז לעשות דיסטנס מ-B. ואז יש לנו משוואה אחת עם נעלם אחד במקום שניים. אז מאוד כדאי לזכור את הטריק הזה, מוצאים את משוואת הישר, ואז יש רק שתי נקודות במרחק נתון מהנקודה הזאת, כי אנחנו מסמנים טריק ה-T ומוצאים אותה. אז אם נעשה דיסטנס של הנקודה הזאת מ-B, נקבל את המשוואה T פחות 12 בריבוע, ועוד 4/30 T מינוס 4 מינוס 12 בריבוע, שווה ל-25.6 בריבוע. וכאילו היה פה שורש של הדיסטנס ואלינו בריבוע. אפשר להכנס פה קצת איברים, לפתוח סוגריים וכו'. אנחנו מקבלים משוואה ריבועית עם T, שהפתרונות שלה יהיו T שווה מינוס 3.36, ופתרון אחר הוא יצא מספר שלא מעניין אותנו, כי שיעור ה-X של הנקודה C חייב להיות שלילי, והוא יצא חיובי, הוא יצא 27 ומשהו. אז הפתרון השני נפסל, וה-T היחיד שלנו הוא זה, כי C ברביע השלישי. עכשיו נציב את ה-T הזה פה, נמצא את ה-Y של הנקודה, 4/30 כפול T מינוס 4, והנקודה פשוט יוצאת C מינוס 3.36 פסיק מינוס 8.48. עכשיו יש לנו נקודה, יש לנו שיפוע, אפשר למצוא בקלות את משוואת CD. השיפוע פה הוא כמו שיפוע ב-AB, אמרנו נקודה יש, והמשוואה פשוט יוצאת 4y ועוד 3x ועוד 44 שווה 0.
זה סעיף א'. סעיף ב' עכשיו מבקשים את משוואת המעגל. אז מה שנעשה, נסמן את מרכז המעגל ב-A פסיק B. ועכשיו אנחנו צריכים לזכור טריק קטן. אנחנו יודעים שאם מעגל משיק לישר אנכי, כולל ציר ה-Y, אבל לא רק ציר ה-Y, אז אנחנו יכולים לעשות דבר כזה, להעביר רדיוס לנקודת ההשקה, ואז אנחנו יודעים שהמרחק הזה שווה לרדיוס, והרדיוס הוא 10. הנקודה הזאת, אנחנו יודעים שיש לה אותו X כמו ב-A, כי זה ישר אנכי, הנקודה הזאת היא מינוס 12 פסיק B. איך מחשבים מרחק של קו אופקי? פשוט הפרש ה-X'ים, לא צריך דיסטנס. ישר אופקי, הפרש ה-X'ים. אז עושים את ה-X הימני, פחות השמאלי. אם לא יודעים מי ימני ומי שמאלי, אפשר לעשות בערך מוחלט, אבל פה אנחנו יודעים, אז אין צורך. אז זה A פחות מינוס 12, אז זה ועוד 12, שווה 10, במרחק. ומכאן מיד מוצאים את A. A שווה מינוס 2. זה גם הגיוני, הלכנו 10 צעדים ימינה, הגענו למינוס 2. אז עכשיו הנעלם היחיד זה B. אם נדע את B, סיימנו, יהיה לנו המעגל. אז הנקודה הזאת היא מינוס 2B. וכדי למצוא את B, עכשיו נוריד את הרדיוס הזה, למשיק הזה. גם האורך הזה הוא 10. כל מה שצריך עכשיו לעשות זה מרחק נקודה מישר, שמצאנו אותו הרגע, שווה 10. אז מרחק נקודה מישר, אנחנו פשוט עושים, מציבים את הנקודה במשוואה, אז B נציב ב-Y, מינוס 2 נציב ב-X, זה יצא 4B מינוס 6 ועוד 44, בערך מוחלט. כל זה חלקי שורש של 16 ועוד 9 שווה 10. המחנה הוא 5, אפשר לכפול ולקבל 50, ואפשר גם פה לכנס איברים ולקבל 38. אז מה שיצא לנו זה 4b פלוס 38 בערך מוחלט שווה 50. אם יש ערך מוחלט אפשר לפצל את זה לפלוס מינוס, אז או ש4b ועוד 38 שווה 50, או ש4b פלוס 38 ומינוס 50. פתרון הזה ייתן לנו b שווה 3, ואז המרכז הוא מינוס 2 פסיק 3, שזה טוב, זה ברביע השני כמו שביקשו. אז במקרה הזה משוואת המעגל היא x פלוס 2 בריבוע ועוד y פחות 3 בריבוע שווה 4 ריבוע, שזה 100. במקרה הזה b יוצא שלילי, אז הפתרון ייפסל. אפשר לראות שb יוצא שלילי, לא צריך אפילו להמשיך. וזהו.